מועדים לשמחה, ברוכים הבאים לרבע השקה לכבוד הספר מהפכה רביעית. מהפכה רביעית זה לא רק ספר, זה בשורה. ברוך השם, הרב מספק לנו הרבה מאוד סיבות למסיבות, לספרים, לרבע השקה, אבל אנחנו כאן לא רק כדי לדבר על הספר, אלא לדבר על הבשורה של המהפכה הרביעית. אנחנו מדברים כמובן על הרב יצחק גינזבורג, שהוא בעל הספר, ואנחנו נמצאים כאן בבית שלו, בכפר חב"ד. המהפכה הרביעית זה המהפכה של לימוד תורה לכל באי עולם, לכל אומות העולם, לא רק ליהודים. ואנחנו בעצם רוצים לדבר על הבשורה הזאת, לשאול למה דווקא עכשיו, מי אמר שצריך את זה, איך מתגברים על האיסור שישנו בהלכה למהפכה הרביעית. איתי נמצאים פה הרב יוסי פלי, שהוא ערך את הספר, הרב ניר מנוסי, שהוא עורך ספרים ומרצה, עורך של ספרי הרב, והרב משה גנות, שגם עורך ספרים של הרב באנגלית, ויש לך גם חלק בפעילות של המהפכה הרביעית. אנחנו נתחיל להגיד כמה מילים על הספר עצמו. בעצם הספר הוא סוקר שלוש מהפכות שהתרחשו עד היום ביחס להפצת התורה. המהפכה הראשונה זה המהפכה של עצם הכתיבה של התורה שבעל פה. התורה שבעל פה היה אסור לכתוב אותה, דברים שבעל פה היא אתה רשאי לומרם בכתב. אבל בדורו של רבי זה השתנה, ועת לעשות להשם הפרו תורתך, נפסק שכדי לשמור על התורה, כדי להפיץ אותה, אנחנו נכתוב אותה. המהפכה השנייה, זו המהפכה של הרשות, של האפשרות להקים מעמד של תלמידי חכמים מקצועי במרכאות, תלמידי חכמים שמתפרנסים מהציבור, למרות שבדברי חז"ל וגם ברמב"ם אנחנו מוצאים דיבורים מאוד חזקים נגד זה. המהפכה השלישית, המהפכה שאנחנו עדיין בעיצומה, זו המהפכה של לימוד תורה לנשים. הרשות בעבר לימוד תורה לנשים נחשב בתור משהו שלא רצוי, אולי אפילו אסור, והיום אנחנו בכל קשת היהדות מקובל שאנחנו רוצים לעודד את זה ושמחים בדבר הזה. ואני רוצה להתחיל בך, רב יוסי, בתור מי שערך את הספר. בוא תספר לנו קצת מה זה המהפכה הרביעית וגם מה זה הספר עצמו. טוב, חג שמח לכולם. בואו קודם כל, מקווה שרואים את הספר. בסדר? הנה הספר, המהפכה הרביעית. הספר נולד, כן, יש כזה, איך ספר נולד? הספר הזה נולד בשיעור התוועדות של הרב. אנחנו בוא נגיד לשם קיצור, הרב, אנחנו מדברים על הרב גינזבורג. ולפני 10 שנים, כמעט 10 שנים, היה שיעור. עכשיו, מי שמכיר קצת את השיעורים של הרב, אז יודע שיש, זה תופעה, הרבה שיעורים שפתאום נזרק איזה חידוש ככה לחלל העולם. וגם פה היה חידוש, ואולי החידוש הכי משמעותי, אני לא יודע איך אפשר לדרג, אבל חידוש מאוד מאוד גדול. וזה לא הפעם הראשונה שהרב העלה את זה על השולחן. זאת אומרת, יש ספרים שהם פונים לאומות העולם כבר לפני כן. איך נקרא הספר באנגלית, משה, תעזור לי? קבלה ומדיטציה for the nation. כן, אז קבלה ומדיטציה לאומות העולם. ספר שבפירוש מדבר בעצם על הבסיס של שבע מצוות בני נוח, ומרחיב את זה לתובנות ואמונה וקבלה. אבל כאן הרב הכניס את זה לאיזשהו מסלול חדש, מהפכני, כמו שהוא השתמש בכוונה, השתמש במושג הזה של מהפכות. ואז הוא עבר על באותו שיעור, זה היה בתאריך המדויק, הוא כ"ד טבת תשע"ה, באותו שיעור הרב סקר את המהפכות אחת אחרי השנייה, וכל אחת זה יותר ויותר משמעותי, עד שהוא שם על השולחן את העניין הזה. בעצם הוא בא ואמר, הגיע הזמן, יש כאן את הפסוק, אפשר להשתמש בפסוק הזה, שהוא אפשר לומר שהוא המוטו, יש כמה פסוקים. זה ודאי אחד הפסוקים המובילים, המוטו של המהפכה, ופסוק בספר צפניה, כי אז אהפוך אל עמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם,
לעובדו שכם אחד. מוזמנים להסתכל במקור ולראות שזה ממש, הנביאים, אין מה לעשות, הנביאים דיברו על זה. על זה שאיזושהי תמונה עתידית כזאת, שעם ישראל הוא נשאר במרכז, אבל באיזשהו מקום אומות העולם כאילו באים אלינו כדי לקבל מאיתנו את מאיתנו, מהדמות של המשיח, לקבל מאיתנו ללמוד תורה. ואז, והגיע הזמן. זה בעצם עיקר החידוש. אז שוב, זה נאמר לפני 10 שנים, ומאז זה כבר הפך להיות מושג או מותג, מהפכה רביעית, אפשר לשמוע אותו כל מיני אנשים, אבל ויש עוד הרבה שיעורים שבהם הרב חזר לעסוק בזה מזוויות שונות ולהרחיב, כל דבר יכול להתרחב ולהתרחב עד אין סוף, אבל בסופו של דבר הגיע הזמן לשים את זה גם כספר, שבעצם הספר הזה הוא גם מסכם, מנסה לתמצת את הבשורה, אבל בעצם לפתוח אותה, כי בעצם הספר הזה אומר, הגיע הזמן, אולי במשפט אחד, הגיע הזמן להביא את התורה אל מעבר לתחום היהודי, זאת אומרת, אל אומות העולם, ואז מוזמנים לעשות את זה. איך עושים את זה ובואו נעשה את זה, זה כבר בעצם השלב הבא. זה, הספר הוא נותן את ההכשר, אפשר לומר, כמו שאתה הזכרת, שזה לא פשוט, כמו שלא היה פשוט לכתוב את התורה שבעל פה, זה גם לא פסוק, פשוט פתאום לקחת משהו שכתוב עליו בגמרא, גוי שעוסק בתורה חייב מיטה. אז זה מאוד מאוד מפחיד. וכל זאת בא להגיד שכן, מהפכה מתרחשת, צריך להבין איך זה, איך אפשר לומר כזה דבר, ושהגיע הזמן, ועכשיו אנחנו מוזמנים לעבור לשלב הבא. זה על רגל אחת. אז איך באמת אפשר להתיר את מה ש... אסור בצורה כל כך מפורשת. כן, אז נחלק את זה לשניים. קודם כל, יש את הפסוק שאומר, פסוק בקהל, עת לעשות להשם, לא, במשלי, עת לעשות להשם, הפרו תורתך, שחזל משתמשים בזה, אחרי זה גם הפוסקים משתמשים בזה, ואומרים שלפעמים אנחנו מזהים את העיתוי, עת לעשות להשם, העת, הזמן, כאילו הזמן קורה לנו. ואומר שלפעמים אתה עושה משהו שהוא לפחות מתפרש, לפחות במבט ראשון, כהפרו תורתך, כלומר כתפנית כזאת שהיא לא עומדת בכללים הרגילים. מה קורה פה עד עכשיו, בדוגמה הראשונה, עד עכשיו היה אסור לכתוב את התורה שבעל פה, כי אתה כובל אותה, אתה הופך אותה למשהו, לאות מתה, במקום משהו חי, ופתאום בא רבי יהודה הנשיא ואומר, כן, אני כן כותב, אני מפר את הכללים הקודמים, כי אני מבין שהגיע הזמן, זה משהו של קריאת המציאות. אז גם פה אנחנו אומרים, צריך מישהו עם כתפיים רחבות שיכול לומר, לקרוא את המציאות ולומר, כן, הגיע הזמן להפר, עם מרכאות או בלי מרכאות, להפר את הכללים הקודמים. טוב, אז זו אמירה קשה, זאת אומרת, זו אמירה נועזת, שהיא גם גוררת התנגדות, אבל אז אנחנו אומרים שגם בתוך, אם אני אסתכל במבט הלכתי, אז בעצם יש, אני פתאום מוצא כל מיני נקודות שמכשירות את זה. למשל, רק אני אציין תשובה הלכתית של הרמב״ם, שהרמב״ם מצד אחד הוא מביא בספרו הגדול, הוא מביא את זה שגוי לא אמור לעסוק בתורה, לכאורה. מצד שני, ששואלים אותו שאלה למעשה, נמצא בשאלות ותשובות, שואלים אותו שאלה מעשית, האם אפשר, מותר ללמד את התורה לגויים, אז הוא פתאום עונה תשובה מפתיעה, תשובה מהפכנית. אז שהוא אומר הוא מדבר שם, הוא אומר לפחות בנוצרי, כיוון שהנוצרים מאמינים בקדושת התנך, בסופו של דבר, אז אפשר ללמד אותם את התורה, אין לי עכשיו את הציטוט מול העיניים, כדי אולי יימשכו אל דתנו, או משהו, אולי יגיעו אל האמת. פתאום הרמב״ם אומר שהאמת, ותבין למה זה היה אסור, בגלל כל מיני חששות שהיו נכונים בשעתם, אבל הנה, הגיע הזמן שעליו דיברו הנביאים, מתי שהוא יגיע הזמן הזה, שעליו דיברו הנביאים שאמרו שכן, התורה היא מציון תצא תורה. אולי אני אסיים בזה את החלק שלי, כי מציון תצא תורה, כולם שרים את זה בשמחת תורה עוד ביומיים, כי מציון תצא תורה, מה אומר הפסוק הזה? הפסוק הזה במקורו בנבואת ישעיהו, אומר שמציון תצא תורה לאומות העולם, ונהרו, הלכו עמים רבים, באים ולשמוע את דברי התורה מירושלים, כי מציון תצא תורה לא לנו, זה לא חידוש, אלא היא תצא תורה אל העמים, אז זהו, מגיע הזמן.
תודה רבה רב יוסי. יש לי מיליון שאלות לשאול אותך, אני בטוח שגם לצופים שלנו יש הרבה שאלות. אתם יכולים לכתוב את השאלות שלכם בצ'אט של היוטיוב, ונשתדל לענות במסגרת הזמן מה שיתאפשר. אתם יכולים גם לכתוב למי אתם רוצים להפנות את השאלה. נפנה אליך, רב ניר, בתור בן אדם שגדל בבית תל אביבי, לאו דווקא דתי. אני זוכר את הבלוג שלך, איך כתבת שאתה משתוקק להיות, שהשתוקקת להיות אזרח העולם, למדת אומנות, ומשם באת בעצם לעולם של היהדות. מה הזווית שלך למהפכה הערבית? טוב, אז קודם כל ערב טוב לכל החברים הנכבדים פה, לך ולצופים בבית. באמת יום מרגש מאוד בשבילי, ואני חושב שכל מי שגם קשור לתורה, אוהב את התורה, אבל גם מי שמנקרת בו, מקרסמת בו, השאלה איך לקדם, לרומם, להביא לפאזה חדשה יותר גאולית את כל היחס בין ישראל ואומות העולם. אז באמת מהזווית האישית שלי, הזכרת את הרקע שלי, אז אני במובן מסוים, אפשר להגיד שאני חזרתי בתשובה, גיליתי את היהדות, קרבתי ליהדות, כמעט על איזה מין, על תנאי, על דעת שיום אחד תהיה מהפכה כזאת, שעוד לא ידעתי, אבל היה לי איזה מין אמונה שלא יכול להיות שכל הדבר הזה הוא רק ליהודים, ואפילו אני ממש זוכר שהיה רגעים מכריעים, שבלעדיהם לא הייתי יכול בכלל להיכנס יותר לעומק לכל הסיפור היהודי. אחד מהם אני ממש זוכר טוב, שמי שיושב פה משמאלי, חברי משה, שדרכו בכלל התוודעתי לכל היהדות באוניברסיטה, אז הוא אמר לי בקפטריה, באוניברסיטה העברית, שאמר לי על הפסוק, ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. לא שמעתי על הפסוק הזה, לא ידעתי עליו, והוא מיד שינה את כל הפרספקטיבה של מה בכלל הסיפור היהודי, בניגוד למה שחשבתי. אחרי זה שמעתי על שבע מצוות, הבנתי שזה בעצם קצה קרחון, שמשהו יותר גדול. אם לא הייתי שומע על הדברים האלה, אני מהמקום שאני הייתי בתור אדם שהסתובב בעולם, שלמד בחוץ לארץ, שישב בספסל לימודים, המון אנשים לא יהודים, היה לו חברים טובים לא יהודים, לא היה עולה על דעתי להיכנס למשהו שהוא רק דת לאומית או של קבוצה. אז זה קצת כמו שאומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והוא התנה שהעולם הזה ימשיך להתקיים רק עם עוד אי אלו דורות עם ישראל יקבל את התורה בהר סיני, אז לי היה איזה מין תנאי נפשי שהגרעינים האלה, הנקודות האלה בנביאים ובזה שאת הפרשות הראשונות עוסקות בכל האנושות והשבע מצוות בנוח, כל הדברים האלה שיום אחד זה עתיד להיפתח. וכשהיה את אותה את אותה התוועדות דרמטית לפני כמעט 10 שנים של הרב גינסבורג, אני הרגשתי שסוף סוף, כמו שכתוב שהעולם התיישב, העולם הפסיק לרעוד מפחד, רק שעם ישראל קיבל את התורה, אז גם אני פתאום התיישב אצלי איזה משהו, או סוף סוף החלום הזה הוא פתאום נראה יותר קרוב. זה שעכשיו יצא הספר זה בכלל רגע ממש חגיגי עצום בעיניי. עכשיו בהזדמנות הזאת אני רוצה להתייחס לדבר שעלה כשאני במרוצת השנים האלה סיפרתי על זה בכל הזדמנות והרבה קהלים שאני מרצה מדבר איתם, ובאופן עקבי תמיד עולות שתי שאלות, ויש עכשיו כמה דקות אז אני רוצה להתייחס גם עכשיו, כי זה גם השאלות שאני מניח שאלות מהקהל. יש עוד שאלות כמובן, נשמח לשמוע. השאלה הראשונה שעולה היא מה החידוש? כבר יש שבע מצוות בני נוח, אז מה פתאום, מה כל כך מהפכני? זה נשאל מיד באותה התוועדות, אם אני לא טועה. ואז הרב גינסבורג אמר דבר שאולי הוא המהפכה, לא רק שבע מצוות בני נוח. יש כל כך הרבה דברים בתורה שהם נוגעים לכל בן אדם, שיכולים לרומם אותו ולקדם אותו, וצריך ללמד בשופי, ברוחב. אני חושב שהדרך הכי טובה להתייחס לזה, היא לחשוב בצורה אפילו הכי פשוטה. נגיד, חבדניק רגיל מקים בית חבד בתל אביב, בהודו, בדרום אמריקה, נכנס יהודי, מטייל, לא דתי, הוא לא הדבר הראשון שיבוא ויגיד לו, היי, בוא נפתח את השולחן ערוך ונראה מבן אתה מחויב ולא מחויב. זו דרך מאוד טובה לקצר את הקריירה של הבית חבד הזה. אבל הוא ללמד אותו מה שמעניין אותו. יש כל כך הרבה דברים שמעניינים אותו, הוא יגיד לו, היי, אתה יודע שמה שמעניין אותך, העולם, הנפש, החיים, המשפחה, הזוגיות, שאלות עמוקות, רוחניות, כל הדברים האלה יש מה לתורה מלהציע, ואין סיבה שהדבר הזה לא יגיע, יתפשט לכל העולם.
והשאלה השנייה, שעל זה חשבתי שהיא ממש ככה יקר מאוד, חשוב מאוד להבין את זה, אנשים תמיד שואלים, וזה גם עלה באותה התוועדות ראשונה, הם אומרים, סליחה, מה, פתרנו את כל הבעיות בעם ישראל, כבר כל עם ישראל התאחד ומחובר ליהדות ולומד תורה, ויש אין סוף עבודה וצריך עוד ועוד שליחים ועוד ועוד מורים ועוד ועוד הפצה ועוד ועוד קירוב וכל הדברים האלה. ומה פתאום אולי כשכולנו נהיה בכלל סביב שולחן אחד, אז נוכל להפיץ תורה לאומות העולם. ואז הרב גינזבורג אמר על זה תשובה, אני אחרי זה חשבתי שצריך להוסיף על זה עוד שתי תשובות, שגם הוא בעצמו אמר בהתוועדויות, בשיעורים שנוספו. הדבר הראשון שהוא אמר זה להפך, אתם תראו שיש כל כך הרבה יהודים שהדבר שהכי עוצר אותם מלהתקרב ליהדות, מלהתחבר ליהדות, ואני פה הרגשתי שאני יודע בדיוק על מה מדבר, אני הייתי בדיוק במקום הזה, זה שאין ליהדות מה להציע לעומת העולם, שהיא כל כך פרטיקולרית, היא לא אוניברסלית, היא לא מביאה משהו לכל העולם. כשהם יראו שפתאום היהודים פונים אל הגויים, מלמדים אותם, ועוד יותר מזה, אם הגויים מתלהבים, אם זה נהיה טרנד, אם זה נהיה עניין בעולם, זה יהיה ההמתקה הכי גדולה עבורם, זה יהיה פתאום מה שיאפשר להם להתחבר ליהדות. ועל הדבר הזה יש לי סיפור, שממש ראיתי את זה בעיניים שלי, לפני 5 שנים בערך, אני במשפחה שנסענו להודו, לחודשיים, ככה לתגבר בית חב"ד בצפון הודו, ברישיקש, שחבר שלנו טוב, הוא בית חב"ד השליח שם. והיינו שם חודשיים, וכמו בית חב"ד, מלמדים את היהודים, עושים התוועדויות, שיחות, אבל מתי שאמרתי, טוב, יש מהפכה ערבית, צריך גם לעשות שיעור לגויים, פתחנו שיעור מחוץ לבית חב"ד, introduction to קבלה, מבוא לקבלה, הזמנו את כולם, שאלתי את הרב אם לכתוב שזה דווקא ללא יהודי, הוא אומר לא, תכתוב פתוח, כאילו הזמנה פתוחה, ובאו גויים, מכל מיני מקומות, באמריקאים, צרפתים, כל מיני אנשים שמטיילים שם, זה עיר שמחפשים רוחנים, ובאו גם יהודים. ואיזה יהודים באו? אותם יהודים שכף רגלם לא תדרוך בבית חב"ד. ואני זוכר אחד מהם מסוים, שפגשנו אותו כל פעם בשוק, ברחובות, הזמנו אותו, אומר, לא, אני לא רוצה. ואז מתי שהוא אמר, אני אבוא לאינטרנשנל. אמרתם שאתם עושים איזה שיעור, לזה אני אבוא. והוא בא, ישראלי, דובר עברית, שמע שיעור באנגלית, שיעור ביהדות, אבל אני ישראלי, הוא ישראלי, אבל השיעור היה באנגלית לכולם. וזה היה ממש המחשה הכי, הכי גדולה, לאמת של הדבר הזה. אני חושב שכדאי להוסיף לזה עוד שני דברים קטנים, וזה אני אסיים. וזה שאני חושב שיש פה עוד שני דברים לפחות, שהיהדות עצמה, היהודים עצמם, יכולים להרוויח. כן, קודם כל זה, אמרנו, זה לא בשביל היהודים, זה בשביל העולם, להעיר לעולם, להיטיב לעולם, לתקן עולם במלכות, מלכות השם. אבל כתשובה לשאלה, מה יוצא ליהודים מזה, אז חוץ מה שאמרנו, יש פה עוד דבר. הדבר הנוסף הוא שיש משהו, לאחרונה פורסמה שיחה של הרב בהתוועדות פעילים של המהפכה הרביעית, והוא אמר משפט ידוע, שגם כדי להיות גוי קדוש צריך קודם כל להיות גוי, ואז להיות קדוש, מה שנקרא להיות בן אדם טוב, זה היה מנש, תהיה בן אדם, דרך ארץ קדמה לתורה. יש משהו במפגש עם בני אדם, על בסיס אנושיות, שמאוד מאוד ממתיק, מרפא, בונה את האנושיות הפשוטה, שלפעמים מרוב מצוות וקדושה ועיסוק בייחוד היהודי וברוממות של התורה, כל הדברים האלה, שכתרוג ידוע גם לפעמים הרבה פעמים על העולם הדתי, שיש הרבה קדושה והרבה דיבורים גבוהים, אבל לפעמים ברמה האנושית הפשוטה מדלגים על משהו. והדרך ארץ קדמה לתורה הזה, זה עוד דבר שמפריע להרבה אנשים, באמת חסר לפעמים, ורואים את זה, כמה שאדם יותר נפתח ויותר יוצא, אפילו אותו שליח מהודו, הרב זוהר, אמר שהוא מאז שהוכרזה המהפכה הרביעית, התמתק לו משהו ביחס לכל ההודים שם, הוא היה יותר מאופק, יותר חשדן, יותר מרוחק, ופתאום נפתח איזה חום, חום אנושי. אז זה עוד דבר גדול, ואני חושב שהדבר האחרון, הוא שיש כלל הרי שאומר שרבות למדתי מרבותיי ועוד יותר מחבריי ועוד יותר מתלמידיי. אז אם מדובר פה על, דיברנו על המהפכה השלישית והרביעית, אז אפשר להרחיב את האמירה הזאת. המהפכה השלישית צריך להוסיף ועוד יותר מתלמידותיי. הרגע שאנשים נכנסות ללימוד תורה, אז יש שאלות חדשות, קושיות חדשות, חידושי מבט.
נקודת מבט, חדושי תורה, ואז אפשר להוסיף עוד משפט, ולהגיד, ועוד יותר אפילו מזה, מתלמידיי ותלמידותיי, הגויים והגויות. יבואו אנשים שהם לא מתרפקים על הזיכרון של סבא שלי היה רב, ויש לי זיכרון כזה מאיזה ניגון, או הם באים באמת באיזה מקום אחר לגמרי, עם שאלות חדשות, עם נקודות מבט חדשות, מי יודע איזה חידושי תורה ופירושים חדשים וזוויות חדשות התגלו לנו על התורה מתוך הדבר הזה. אז תודה רבה רב ניר. נזכה לכל זה. אתה בעצם אומר שזה מבחינתך היה תנאי שהתורה גם תדבר לאומות העולם, אתה אומר גם לנו יהודים יש המון מה להרוויח מזה שנתחיל ללמד תורה לאומות העולם. הרב משה, בתור אחד שעוסק לא מעט, נמצא בקשר עם אנשים מאומות העולם, מלמד אותם תורה בכל מיני אופנים, כשאנחנו מציעים להם את המהפכה הרביעית, דובר על זה שזה לא רק שבע מצוות, מה אנחנו מציעים להם בעצם? קודם כל זה מועדים בשמחה, זה באמת במידה מסוימת עכשיו קושר אותנו אחורה 10 שנים לאותו שיעור שקשה לשכוח אותו בקבר דוד, אז שמענו בפעם הראשונה את המהלך הזה, שהוא מהלך דעתי מאוד משכנע. ולשאלתך, קודם כל צריך לדעת שהעולם היום הוא עולם אחר. זאת אומרת, שאמרת שאני מלמד הרבה מי שאינם יהודים, זה פשוט בגלל שאני מלמד באנגלית. ברגע שאתה מלמד באנגלית ואתה מעלה סרטונים ליוטיוב, אז הצרכנים הם מכל מקום בעולם. אתה לא יכול לבחור את מי אתה תלמד ואת מי לא תלמד. אפשר היה לעשות דברים סגורים, אבל זה לא המטרה, כי אנחנו רוצים סך הכל שהתורה תגיע, קודם כל לכל אחינו, דבר ראשון. ובאופן טבעי זה מגיע גם לכולם. אז זאת אומרת שגם כשאני מלמד, דרך אגב זה אחד, זה יכול להיות גם קשר היום, הפוך, שאדם לא נזהר בלשונו, שהוא אומר דברים שלא צריך להגיד. למשל, המילה הזאת גוי, זו מילה שהרבה מאוד מי שאינם יהודים, שזו המילה היותר מקובלת, הם מוצאים בה משהו מעליב, הם לא אוהבים אותה. אז גם ככה, בלי קשר, צריך לשים לב שכל שיעור תורה שמעלים לאינטרנט, צריך לדעת שהוא נמצא לגמרי ברחובה של עיר ברשות הרבים, ואין לדעת מי יצרוך אותו. אבל באופן טבעי, במשך השנים, זה גם היה הרבה לפני שהרב לימד את השיעור, הרב גינזבורג לימד את השיעור הראשון, המהפכה הרביעית, השיעורים שלי היו יוצרים לי מגע עם מי שאינם יהודים. והיו בזה כל מיני תופעות מעניינות. אחד הדברים שאני שמתי לב במשך שנים, קודם כל, אולי מכולם כאן, אני דווקא הכי גדלתי עם מי שאינם יהודים, גדלתי בארצות הברית, ולמדתי במוסדות ציבוריים, לא למדתי דווקא במוסדות חרדים, בהתחלה כן, הייתי בחדר, אחר כך הייתי כבר במוסדות ציבוריים. ו... אחד הדברים שמיד תפסו אותי זה ההבדל באורחות החיים. זאת אומרת, והמילה שהכי הייתה חשובה לי כמישהו שגדל בבית קרוב לחרדי או דתי וקרוב לחרדי ושהתמודד כל הזמן עם חברים שהם לא יהודים או חברים שאינם דתיים, זה העניין הזה של מחויבות לאורח חיים מסוים. והמחויבות הזאת, המילה הזאת בכלל, היא הפכה להיות אצלי אחד הכותרות של ההבדל בין מי שחי חיים יהודים לבין מי שלא חי חיים כאלה. ואולי בתור נער צעיר הרגשתי שהמחויבות הזאת היא עול, אבל במשך הזמן גיליתי את היתרונות שלה, ולא רק את היתרונות שלה, את האיכות חיים שהיא נותנת, בכל מובן. בין אם זה בחיים האישיים, והיכולת לעמוד במשימות, בדברים שצריכים לעשות, ובין בלתחום את החיים, לא להישפך החוצה ולקחת יותר מדי, כי בכל זאת, אני זוכר שאחת השאלות הגדולות באוניברסיטה תמיד הייתה, איך יכול להיות שיום שלם אתה לא כותב? איך יכול להיות שאתה לא לומד יום שלם? שבת זה היה נראה כמו משהו שהוא לקוח מהאגדות, הוא בלתי אפשרי בכלל. וזה, מחויבות היא יוצרת את התחימה של את התיחום של הפעילות. וממילא זה גם יוצר לצלך זמנים שאתה פטור, אתה לא יכול לעשות.
וראיתי כמה הדבר הזה חסר. חסר אצל הגויים. אצל מי שאינם יהודים. אינם יהודים. ואפילו שהם קוראים לדתות שלהם דת, ודת זה פירוש, ודת ניתנה בשושן הבירה. הפירוש זה דת במשמעות של כזה ראה וקדש כביכול, כאילו זה דת המלך ניתנה. הם כמעט ולא מקפידים על שום דבר, ולמעשה גם אם הם מקפידים על משהו, הוא מינימלי. זאת אומרת, אין להם באמת משהו שיתחום להם את החיים, אין להם משהו שיבנה להם את אורחות החיים. והרבה מאוד שיחות שלי איתם, וגם עם עצמי, היו סביב הנושא הזה, כמה הוא חשוב. עכשיו, כשהתחלנו ככה לצבור תאוצה עם הסיפור הזה של, של המהפכה הערבית, וגם קצת לפני זה כבר בחב"ד, בגלל ההתעסקות של, של הרבי עם העניין של שבע מצוות בני נוח, התחילו לי לשאול את השאלות, האם באמת אפשר להציע, למשל, כמו שהרב יוסי עכשיו שאל, מגיעים אינם יהודים לראש הנה רבה לאיזה בכנסת, האם אפשר לתת להם חבילת ערבות ולהגיד להם, קדימה, זה מנהג הנביאים, בואו תחבטו. כמובן, להסביר להם, לא שישאר, כאן יש יתרון, כמו שניר אמר, שהרבה פעמים אנחנו דווקא צריכים להבין יותר טוב בעצמנו, כדי שנוכל להסביר להם במה מדובר. העניין הזה של שבע מצוות בני נוח, שכל העניין של המצוות זה רק הקדמה, גם בשביל העינם יהודים, זה רק הקדמה. וזה אפשר למצוא זה בהרבה מאוד ספרים, זה לא איזה משהו כאן דווקא בספר של המהפכה הערבית, לא הביאו הרבה מקורות, אבל אני רק אצטט בעיה פשוטה של מה אנו מציעים בתמורה ללימוד התורה. זאת אומרת, האם בא אלינו בן אדם, מתחיל ללמוד את עומק התורה, ואנחנו אומרים לו, תשמע, תשמור שבע מצוות. זה כמעט לק על הרש, כי מה זאת אומרת, הוא לא היה מגיע אלינו בכלל, אם הוא לא היה כבר שומר את השבע מצוות. זאת אומרת, אדם שהוא מטבעו הוא גנב, הוא מטבעו הוא גזלן, מטבעו הוא רוצח, הוא בדרך כלל לא מתעניין בזה בכלל. יכול להיות שהוא כן מתעניין בזה, באמת מתקן אותו, ויש גם כזה דבר, ויעידו הרבה מאוד רבנים בבתי הכלא בארצות הברית, שכן מגיעים אליהם רוצחים ולא עלינו אנשים אחרים, ודווקא מתגיירים אפילו בעקבות המפגש. אבל פתאום אתה מגלה שהסיפור הזה של שבע מצוות הוא לא כל כך פשוט. השבע מצוות הם רק כותרות. ובאמת מתחתם יש לשיטה אחת 30, לשיטה אחרת יש 96, ויש שיטות שעוד יותר מרחיבות את זה. או כמו שאנחנו מוצאים בזוהר החדש, או כמו בספר כלי חמדה, שמספרים שאצל הרב קוק לא היה יורד מהשולחן בסעודה שלישית, שהשבע מצוות לנוח הם בעצם הקדמה אפילו בשבילנו, בשביל כל התורה. זאת אומרת, זה הדרך ארץ שקדמה לתורה. אבל המטרה הייתה תמיד להביא את כל באי העולם לשמור את כל התורה. ובזמננו, ההלכה פסוקה, שגוי שמקיים מצווה, אינו יהודי שמקיים איזושהי מצווה, ובא ואומר, אני רוצה לקיים את זה כמצווה, מקבל שכר כמי שאינו מצווה ועושה. אז נכון שהגמרא אומרת שבזמננו, מי שאינו מצווה ועושה זה שכר מועט, אבל לעתיד לבוא, גדול מי שאינו מצווה ועושה, דווקא יכול להיות שהוא מצטרף לרמה יותר גבוהה. בקיצור, זה הכל חוזר לעניין הזה, שמהניסיון שלי, בדיבור עם אנשים, המצוות הן בדרך כלל הנושא שהוא גם מצד אחד הכי מעמיק, אפשר להעמיק בו הכי הרבה בלהסביר את הראש של התורה, את המחויבות, ובעיקר את הקשר עם השם, שזה מה שהם מחפשים. זה הנקודה שזה בסוף הכל מתנקז אליה. איך אתה בונה קשר עם השם? הרי אם אתה רק לומד בשביל עצמך, אז בסופו של דבר מה שאתה עושה, אתה מספק לעצמך את התאוות שלך. אבל ברגע שאתה נכנס לתוך מערכת של התחייבויות מול הקדוש ברוך הוא, מערכת של מצוות, האדם פתאום מתחיל להבין את המשמעות שלו. אני רק אסיים עם דבר אחד מאוד פשוט. משה רבינו ככה קנה לדעתי אותנו, את עם ישראל. לא היה ידוע דווקא שכשנצא ממצרים, אני לא יודע אם זה היה חלק מהמסורת, שאנחנו אמורים לקבל תרי"ג מצוות. אבל משה רבינו בא ואמר, אתם צריכים עכשיו להקריב קורבן פסח. מה הייתה המשמעות של הקרבת קורבן פסח לבורא עולם, לעבד שחייו לא היו שווים כקליפת השום במצרים? פתאום אתה בא ואומר לבן אדם הזה, הקדוש ברוך הוא אכפת לו ממך. בורא עולם אכפת לו ממך. ההצגה הזאת של הברית שקרותה לעם ישראל עם הקדוש ברוך הוא סביב המצוות,
והצגה שגם אתה צריך את הדבר הזה, היא פתאום נותן לכל כך הרבה משמעות לחיים, שלנו כאנשים שומרי תורה ומצוות, קשה לפעמים אפילו לקחת את הצעד אחור ולהבין כמה משמעות יש לנו. אבל המשמעות הזאת מגיעה דווקא מהקשר הזה של המצוות. וסביב זה יש לי פה הרבה מאוד סיפורים, כאילו, איך זה עובד, כן, מה קורה לאנשים. אבל זה מאוד מעניין, הסיפור הזה ברגע שמתחילים, ולכן היום אחד הספרים שאני הכי עוסק בהם, זה דרך מצוותיך של, של הצמח צדק, האדמו"ר השלישי בחב"ד, בגלל שהוא שם לוקח לא את כל המצוות, אבל חלק גדול מהמצוות, ומסביר את הפנימיות שלהם. וברגע שאנשים שומעים את הפנימיות של המצווה, בלי קשר אפילו לעניין של הקשר עם השם, הם מתקרבים מאוד מאוד לעניין של התורה. זאת אומרת, אם הרב ניר דיבר על להציע להם ללמוד תורה, אתה מציע ללמוד תורה של מצוות, וגם לקיים מצוות במובן מסוים. כן, כן. עכשיו, יש דבר גדול בעולם שצריך לקיים מצוות, זה כלל גדול תרבותית, זה לא קשור בכלל ליהדות או משהו אחר, זה כלל פסיכולוגי בעצם, בפסיכולוגיה החברתית שלנו, שכשבן אדם מקיים מצווה, הוא צריך לעשות את זה בצורה הכי עתיקה שרק יש. הוא לא יכול להמציא דת, כי זה נראה ילדותי. עכשיו, ילדותי זה לא אומר בכך רע. ילדותי, המעלה של הילד, זה מה שקוראים לו אידיוסינקרטי. זאת אומרת, הילד יש לו עולם פנטזיה שלם שלו, והוא מאוד מאוד יצירתי בגלל זה. המבוגר הוא מאוד אחראי ונוטה לא לשנות דברים. כשזה מגיע למצוות, כדי שזה יראה רציני לעצמנו גם, מבחינה חברתית, מבחינה אישית, מאוד חשוב שזה יהיה לפי כל החומרות. זאת אומרת, ככל שזה נראה כמו משהו יותר עתיק, זה משרה אווירה יותר רצינית ויותר אמיתית. ככל שזה נראה כמו משהו שעכשיו חידשתי אותו, אז אני אומר את זה בגלל שיש איזו נטייה שהרב גינסבורג בהתחלה לא דיבר עליה, ואחר כך דיבר עליה בחריפות אפילו נגד, של לייצר קהילות של בני נוח. זאת אומרת, אנשים שכאילו באים עכשיו ואומרים, אנחנו רק לוקחים את השבע מצוות בני נוח, וסביב בה אנחנו בונים קהילה. אז אנחנו צריכים לכתוב איזה סידור תפילה, וצריכים להחליט על דברים כאלה וכאלה וכאלה, ובסופו של דבר הדברים נשארים ילדותיים. באמת המגמה היא שככל שמי שאינו יהודי מתקרב להכיר את התורה ואפילו לוקח על עצמו עול של מצוות מסוימות, המגמה היא לקרב אותו להתגייר. לא להשאיר אותו במצב הביניים הזה. כי המצב הביניים הזה הוא לא טוב לאף אחד. הוא לא טוב ליהדות, הוא גם לא טוב לאותו אינו יהודי. אלא לעשות פעולה שלמה. מכה בפטיש. והמכה בפטיש בדבר הזה זה כן לעודד את העניין הזה שאם אתה רציני, אתה צריך לחשוב על גרות. אתה צריך לחשוב על להפוך להיות גר צדק. זה, תודה רבה, זה באמת מוביל אותי לשאלה הבאה שאני רוצה שהרב יוסי יענה עליה. מה אנחנו עושים עם גיור? אנחנו באמת הולכים עכשיו לגייר את כל העולם? שאלה מצוינת. ובאמת בספר נגענו בזה מעט. והאמת היא שזה צריך להיכתב ספר נוסף על גיור, כי באמת כל מי שקצת מכיר את העניין הזה של גיור, אז הוא יודע שלמשל בדרך כלל מקובל שאנחנו לא יוזמים, לא באים לאנשים ומגיירים אותם. זאת אומרת, בדרך כלל אפילו הגיור נתפס כאיזה משהו כזה שטוב, נו, אם העקשן הזה הוא כל כך רוצה, אז בסדר, נו, ניתן לו. ככה זה נתפס, כאילו בדרך כלל דוחים, מאוד מאוד דוחים את המתגייר, אבל אם הוא מתעקש, טוב, יתעקש, אז בסדר. כן, חז"ל, אפשר לצטט כל מיני ממרות, כמו קשים גרים לישראל כספחת. אם הוא מסתפח והוא נדבק כמו, אי אפשר להתפטר ממנו, טוב, אז בסדר. אתה לא יכול להתפטר, אז תכניס אותו. אבל האמת היא שזה לא ככה, כן? האמת היא שמי שמסתכל, וזה פירוש שמופיע בספר, מי שמסתכל בעין יותר בהירה במקורות, אז הוא רואה שבעצם שהדלת הפתוחה של כלפי הגרים היא משהו מאוד מאוד מהותי, שזה מתחיל מאברהם אבינו. אני צריך לזכור שאברהם אבינו בעצמו הוא גר, חז"ל קוראים לו גר, כי הוא מתחיל את דרכו ככה והוא מסיים אותה ככה, ולכן הוא האב של כל הגרים. ובעצם הדרך של אברהם היא דגם, את זה שהדלת פתוחה בפני הגרים
זה אומר שאנחנו מצווים ללכת בדרכו של אברהם, לפי הרמב״ם ועוד, בעצם כבר מופיע בחז"ל, במדרשי חז"ל, בעצם זה הקיום של מצוות אהבת השם. כי הרמב״ם כותב את זה בצורה יפהפייה, שאם אתה אוהב מישהו, אז אתה מאוד רוצה שכולם ישמעו עליו, על אותו מושא של אהבה. אתה מספר לכולם, אם אנחנו אוהבים את השם, אנחנו מאוד מאוד רוצים לספר לכל העולם, עד כמה תראו את הקדוש ברוך הוא, תראו את התורה שלו. ולכן, וזה מה שאברהם הבינו, אברהם הוא נקרא אברהם אוהבי. אז אברהם הוא הולך ומספר לכולם על זה, והוא אומר, האם אתם רוצים? יש את האפשרות להתגייר. אז באמת צריך פה את לשים את את המערכת של הבלמים גם, כדי שהגיור זה לא יהיה משהו חיצוני שהוא לא מתאים, כי זה לא מתאים לכולם. זה מתאים להמון. זה מתאים להמון אנשים, וצריך פה להוסיף בסוגריים או שלא בסוגריים, שהיום מבין כל בני האנוש, בני האדם בעולם, יש המון המון אנשים עם מה שנקרא גנים יהודיים, צאצאי מתבוללים מלפני דור אחד ושניים, עד לצאצאי אנוסים, שזה דברים שאנחנו מכירים, ויותר מזה צאצאי עשרת השבטים שנמצאים אי שם. גם יש בזה כל מיני סיפורים. זאת אומרת, יש אנשים שהם בעצם אמורים להתגייר, נקרא לזה ככה. כן, מוסבר שיש מטבע לשון של חז"ל, גר שנתגייר. ואז שואלים, מה זאת אומרת גר שנתגייר? זה צריך להיות גוי, או כן, אינו יהודי, שהתגייר. מה זה הגר שהתגייר? זה לא שייך. ואז מסבירים, הסבר במיוחד שהוא מועמק לפי הקבלה, הדברים האלה מופיעים בפירוש בחז"ל, שהגר הזה הוא בעצם היה, גם בהיותו גוי, היה לו איזשהו ניצוץ. שהרב גינסבורג מסביר שזה נקרא, הניצוץ הזה, הביטוי בחסידות זה העלם שאינו במציאות. זאת אומרת, זה ניצוץ שהוא כל כך, אפילו לא נקרא לו פוטנציאל, אלא זה משהו כזה, איזה יכולת כזאת שגנוזה, ובעצם אנחנו רוצים לעורר את היכולת. בעצם אנחנו פונים, ובפירוש יש איזשהו אופק כזה של גיור, ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, ו... כן, יש פה הרבה מובאות מדברי הנביאים, בעצם אנחנו חוזרים ללמוד את דברי הנביאים, כפשוטה, ויש בזה גם אפשרויות שונות, כי אנחנו לא יכולים, כמו שאומר הרמב״ם, אתה לא יכול לדעת את הדברים איך שיהיו עד שיהיו. אבל בפירוש כן מדובר על פתיחת שער של גיור. אם האמירה הברורה שגיור זה גיור כהלכה, זה גיור רציני מתוך הצטרפות לברית הזאת של מעמד הר סיני, מתוך אמונה אמיתית, בעצם האמונה היא העיקר, המהפך של האמונה הוא העיקר, ובעקבותיו בהחלט מגיע גיור. והמשימה שלנו, זה באמת משימה, לפתוח את השער של הגיור בפני כל מי שרוצה, שבאמת רוצה, שכל המבחן של התחייה הוא בעצם נועד לברר שהוא באמת רוצה, ואז אם הוא באמת רוצה, אז בסופו של דבר, אז כנראה שהוא היה בו את הניצוץ הזה. אז הוא מתמיד, אני רק אחתום בזה שמובא, כן, הרב גינסבורג אוהב מאוד לצטט את זה שוב ושוב, שיצחק אבינו אוהב מאוד את עשיו. למה הוא אוהב את עשיו? כי הוא קיצית בפיו. אז המקובלים מסבירים שיצחק הסתכל בפה של עשיו, הוא רואה שם בפנים את הנשמות של הגרים שעתידים להתגייר מצאצאיו של עשיו, ש... רבי עקיבא, רבי מאיר, כאילו, איך הייתה התורה שלנו? בלי רבי עקיבא ובלי רבי מאיר. אז יש את אותם גרים שאנחנו בעצם מחכים להם כבר, ושיבואו, מעשירים אותנו. אני רואה שאני רוצה להוסיף עליהם משהו. כן, רק משפט, שרב עודד קיטוב קורא לזה גירוי לגיור. אנחנו לא מיסיונרים, אנחנו לא הולכים ומגיירים ומעודדים, כן, אבל אנחנו יכולים לעשות... גירוי לגיור, כן, אותם אבל, גיור. אבל אינו יהודי שאומר, אני לא רוצה להתגייר, מה אנחנו מציעים לו? אז האמת שאלה שיש לי לרב משה, שקצת הפתיע אותי עכשיו, אני דמיינתי לעיני רוחי, אולי לא קהילו של בני נוח, אבל קהילות שנקרא לזה חסידי אומות העולם, שמאוגדים על ידי אהבה לתורה, אמונה באלוקי ישראל, חיבור לתורה, ושמרגישים שזה לא שייך להם להתגייר, אבל כן מזוהים, למה שלא לעודד דבר כזה, להגדיל מעגל כזה? זה בעצם לפתור אותם בזול. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, יש פה איזה, בזה יש התנסות.
חלק מה שהציק לך תמיד, זה בסופו של דבר שבשורש של הגישה התורנית הלאומית, נקרא לזה, שהתורה היא רק לאומית שלנו, מסיבות לאומיות, לא מסיבות של אחרות שמדובר עליהן פה בספר, סיבות יותר ענייניות, זה גורם לתחושה של התנסות על מי שאינו יהודי. כאילו, אתה לא מסוגל להגיע לרמה הזאת של קשר עם הקדוש ברוך הוא. זה בא ממנו, הוא אומר, אני מרגיש שזה גדול עליי. אז הוא לא רוצה בינתיים לעשות, בסדר, שישאר בגאיותו, זאת אומרת, שישאר במצבו שלו. אבל לבוא ולעודד אותו למסד את המצב הזה, זה לבוא ולהגיד שכאן חלק מהאנושות לא מסוגל להגיע לרמת הקשר שיש לנו, לעם ישראל, עם הקדוש ברוך הוא. וזה אנחנו לא רוצים להגיד. עוד פעם, יכול להיות שיש אנשים שבואו ויגידו מטבעם, זה לא מתאים לנו מכל מיני סיבות, בסדר, בבקשה. ברגע שאתה ממסד כזה מין מצב, אתה בעצם בא ואומר, זה לכתחילה. ואתה בעצם אומר לאחרים שיבואו אחריהם, כן, זו אחת האופציות. בעוד שאנחנו באים ואומרים, היהדות לא המציאה את האנושות. האנושות המציאה את היהדות. זאת אומרת, קודם יש אדם, אחר כך יש אברהם. זאת אומרת, קודם כל, נכון, יש לנו משותף בינינו לבין כל האנושות, הבסיס הפשוט שכולנו נבראנו על ידי הקדוש ברוך הוא. זה שלנו יש את הקשר בגלל שאבותינו הרחיקו לכת עם הקשר הזה, זה לא שולל את האפשרות שכל אחד אחר גם כן יכול ללכת עם הקשר הזה. ברגע שאנחנו באים ואומרים, תחת התורה אנחנו נייצר לכם קהילות אחרות, זה כאילו לבוא ולהגיד, אתם בעצם לא חלק אתם בעצם משהו אחר. וזה אנחנו לא רוצים להגיד. והיה לנו דווקא הרבה שיחות עם הרב על העניין הזה, שאומר, אני אומר שוב, בהתחלה זה לא היה ברור. בזמנו, הרב כבר עוסק בזה הרבה מאוד שנים, הוא קיבל הזמנה מוונדל ג'ונס, מי שמכיר את אינדיאנה ג'ונס המקורי, להגיע לטקסס, ושם הוא הרצה שם על שבע מצוות לנוח וכו' וכו'. ווונדל בנה שם קהילה של בני נוח בטקסס. המעניין הוא שכל הילדים, אני חושב שכל הילדים, לא יודע אם כולם, ודאי הרוב, אני חושב אלו 9 ילדים או 8 ילדים, כולם התגיירו. זאת אומרת, הם לא רצו להישאר במצב הזה. הם הבינו שיש משהו במצב הזה שהוא לא נורמלי, הוא לא, אי אפשר לבנות את זה ככה. מהרבה צדדים אני שומע את זה היום, את החוסר סיפוק שיש בלהפוך, עוד פעם, לבנות כזו מין קהילה. הקהילתיות היא לא מתאימה לזה. יש בן אדם פרטי שככה מרגיש, יש זוג חברים שבאים, כל שנה שהם באים לארץ, השנה הם לא באו, אבל בדרך כלל באים בתקופה הזאת, בסוכות, כי זו התקופה שאנחנו אומרים שזה החג האוניברסלי, שכנגד ה-70 פרים, 70 אומות העולם, אז הם בדרך כלל מגיעים לבית שלי בסוכות, לסוכה, וכל הילדים, יש להם 5 ילדים, כל הילדים התגיירו, כולם נשואים, כולם עם ילדים, יש להם המון המון נכדים יהודים, והם לא התגיירו. וכל שנה זה הבדיחה בינינו, נו, אולי השנה זה כבר השנה שסוף סוף. צריך מישהו שידליק את האור בשבת. זה כנראה, זהו, אז הם כל פעם מביאים ש... וזה באמת, דיברנו על העניין הזה גם עם הרב, על השאלה הזאת, יש הרבה פעמים שבן אדם לא רוצה להשאיר את המשפחה שלו מאחור. זה קורה גם. יש גם כזה דבר. משהו בסגנון הזה. לא בדיוק להשאיר את האור דלוק, אלא שמישהו ידליק את האור, אלא שהוא לא רוצה להיות... עוד פעם, אני תמיד מנסה להסביר להם שזה הרבה יותר קל ממה שאתם חושבים. אני בתור בן אדם ששומר כשרות, אכלתי בהרבה מקומות שלא היית חושב שאני יכול לאכול שמה. לא כי אני אוכל משהו לא כשר. אני מביא איתי משהו, אני מסתדר, שאני לא אוכל פשוט, אני בא בשביל המפגש החברתי, זה לא כזה סוף העולם. טוב, יש להם את השיקולים שלהם, זה גם קורה. יש מצבים הפוכים מאוד מאוד מוזרים, אחד המקרים הכי מוזרים שהיו לי, אני הרבה שנים לא הייתי איתו בקשר, כך שאני לא יודע מה המצב שלו. היה לפני בערך 18 שנים, התקשר אליי מישהו שהיה כבר איתנו בקשר כמה פעמים, ואמר, הגעתי לירושלים, אני רוצה לפגוש אותך. ואז באותו זמן היה לנו משרד במורדות בית וגן, והיה קשה למצוא אותו. אז אמרתי לו, עזוב, תגיע למעגל תנועה, אני אעלה למעלה. אני עולה למעלה, אני מחפש איזה מישהו שלבוש כמו אדם רגיל.
לא רואה אף אחד, אני... אחרי כך, ואז לא היו עוד פלאפונים כל כך, לא היה פלאפון, לא זה. בסופו של דבר, הוא הלך כנראה לאיזה טלפון ציבורי, וגבנו עוד פעם, עכשיו הזה. אני עולה עוד פעם, אני רואה שם איזה יהודי חרדי אחד עומד שם, ובכל זאת ניגשתי אליו, אמרתי, זה אתה? אז הוא, כן, חבקנו, זה... הוא לא היה יהודי, אבל הוא היה לבוש לגמרי, עם כובע צ'למר, עם מעיל ארוך, עם ציציות בחור, כאילו ציציות ארוכות שרואים מתחת למעיל, וראו שהוא לגמרי בתפקיד. שאלתי לו, למה אתה לא מתגייר? איך יכול להיות שכל כך הוא עושה הכל, חוץ משבת? אז הוא אומר, כי עכשיו זה הצד הכי מוזר פה. יש לו 3 כנסיות שהוא ה... הוא הפסטור שם, זאת אומרת, הוא הכומר. 3 כנסיות באירופה, שהוא הכומר. הוא אומר, אם אני אתגייר, אני לא יכול להמשיך להשפיע. עכשיו, אני בא, אני לא יכול לשקר, אם אני יהודי, לא יקבלו אותי. אבל ככה, כמו שאני היום, אז אני עדיין יכול להשפיע עליהם. עכשיו, מה קרה בסוף, אם זה הצליח או לא הצליח? האמת שאני כבר כמה שנים לא בקשר איתו, אני לא יודע, הוא היה אדם די מבוגר, יכול להיות שכבר לא איתנו, בכל אופן... טוב, נקרא לו ליצור איתנו קשר. הוא יודע עברית, כן. טוב, תודה רבה. אני מזכיר לצופים שלנו שאפשר לשלוח שאלות דרך הצ'אט של היוטיוב, ואני מזכיר גם ב8:30 בעזרת השם, אולי קצת אחרי, נזכה לשמוע שיעור מפי מורנו, הרב יצחק גינזבורג שליטה, פה בסוכה שלו. תהיו איתנו. יש פה שאלה שאני רוצה להפנות דווקא אליך, הרב יוסי. אנחנו נמצאים במלחמה כבר שנה, ובמלחמה הזאת אנחנו לא בדיוק, אנחנו מתעסקים הרבה עם גויים, אבל לא בדיוק מלמדים אותם תורה, אנחנו מרביצים בהם דברים אחרים, ואנחנו מכירים את גילוי הדעת המאוד נוקבים של הרב יצחק, כמה חשוב לנצח, ניצחון גמור, ולא לוותר. ניצחון מוחלט. ואיך מחזיקים את שני הקצוות האלה? מצד אחד אתה אומר, בוא נלמד תורה לגויים, לאומות העולם, מצד שני אתה אומר, צריך להילחם, והמלחמה שלנו היא לא רק בערבים שנמצאים עכשיו בעזה או בלבנון, היא גם בהרבה... אנשים ברחבי העולם שנלחמים בנו, זה ממש תקופה שכל אינו יהודי צריך להחליט אם הוא בצד של ישראל או לא. אז בסדר, אז אני אתחיל במשפט האחרון שלך, שבאמת עושה רושם היום שכל אחד בעולם חייב לנקוט עמדה. כן, שמעתי מחבר שסיפר על חבר שלו, לא משנה, שהגיע ממש בתקופה האחרונה לאיי שלמה. מישהו מכיר איפה זה? זה אי שם במזרח ובמערב, יש לו. ומה מתברר? שבכל העיתונות שמה, בכל החדשות, זה כל הזמן תפילות להצלחת ישראל. זה מה שיש להם, ויהיה שלמה. זאת אומרת, כאילו, כל אחד בעולם, אני חושב שזה תמיד היה, אבל זה הרבה יותר היום, כאילו כל אחד חייב לנקוט עמדה, אם עלינו אתה, אם לצרינו. או שמזכיר קצת את מגילת אסתר, ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם, וגם שם המוסבר שמתייהדים זה לאו דווקא מתגיירים ממש, אלא זה איזשהו אוהדים, אוהדי יהודים, ברמות שונות. אז כן, באמת יש פה איזה משהו שהוא נראה בהתחלה כנסיעת הפכים, מושג שאנחנו מאוד אוהבים, כן, להיות נושא הפכים, להיות מסוגל להחזיק את שני הקצוות, גם בחשיבה וגם במעשה. ובעצם אם מסתכלים לעומק, אני חושב, אז הדברים קשורים אחד לשני. זאת אומרת, דווקא בגלל שאני מציע, בוא נגיד ככה, שיש לי חזון משיחי, כדאי להוסיף שמשיחי אצלנו זה לא, זה בכלל לא מילה גסה. אנחנו רוצים את החזון המשיחי. דווקא בגלל שיש חזון משיחי כזה, אופטימי כל כך של תיקון עולם, כן, מושג תיקון עולם, לתקן עולם במלכות שינדה לדיון, מלכות השם, אז דווקא בגלל שיש את החזון הזה שהוא נותן תיקון לכל העולם, אז הוא גם
בו זמנית הוא גם עושה איזשהו בירור של של אלו של, שלא רוצים, כמו הדוגמה הקלאסית ביהדות זה עמלק, כן, ש שעם ישראל הולך לארץ ישראל ועד מגיע עמלק ואומר לא, אז הוא שהוא עם איזה שנאה פתולוגית כזאת, כן, היום יש תלמידי עמלק, זה לא חסרים לצערנו, חמאס, חיזבאללה וכל אחד בתורו, ממש תלמידי עמלק. אז זאת אומרת יש פה איזה תהליך של בירור, בעצם המילה היא בירור, ש ש ש דווקא כשמתקדמים לקראת איזשהו תיקון, אז יש כאלה שהם כמו קליפה, הם פשוט מחריטים את עצמם, אותם שונאים פתולוגים, ויש כאלה, ואנחנו מצווים, צריכים לעמוד על נפשנו, להיקהל על נפשנו ולהילחם ולעשות את המלחמה כמו שנלחמים, ומצד שני דווקא אז היד פתוחה ואומרת לכל מי שהוא איתנו, שרוצה להיות איתנו, שתבוא ותהיה איתנו. אז דווקא הבירור הזה, עוד איזה מילה אחת שאמר לנו הרב גינסבורג עכשיו ממש, שיש שתי אפשרויות להיות, לעשות את המלאכה של בורר. מי שמכיר בהלכות שבת, אני יכול להוציא את האוכל מתוך הפסולת, ואני יכול להוציא, לתרוח ולחפש את הפסולת ולהוציא אותה החוצה. אז בעצם, אם אני מתעסק רק ב... מה שחשוב לי עכשיו זה רק המלחמה, רק אני מיליטנטי בצד המלחמתי, אז בעצם אני רק מתעסק בלהוציא את הפסולת מהאוכל. אבל הדרך המובחרת יותר זה לדבר הרבה על הצד החיובי, שזה בעיקר החסידות גילתה את זה מאוד מאוד חזק, העלתה את זה, סור מרע ועשה טוב, אבל שם טוב אומר, תעשה טוב, ועל ידי זה תסור מרע. אז גם כאן זה לפעול, לדבר המון על העניין של הקירוב, של העתיד הטוב של כולנו, לעובדו שכם אחד, המילים האלה כל פעם שאני חושב עליהם, זה ממש מרגש, לעובדו שכם אחד, פירושו של דבר אנחנו וכל בני האדם, לעובדו שכם אחד, וזה לדבר על הטוב, על לקחת את הפרי, והפסולת זה כבר, זה מעליו, זאת אומרת, זה בעצמו, יהפוך את המלחמה להרבה יותר קלה, כמו שכל מיני תיאורים, על המשיח ברוח שפתיו ימית רשעים. רק נאמר את האמת הזאת ונדבר על הקירוב, אז הפעולה התקיפה נגד אלו שבכל זאת הם בחרו להיות בצד המתנגד עד כלות, אז זה כבר קורה מעצמו. כן. הרב ניר, יש פה מישהו ששואל, כשאנחנו מלמדים תורה לעינם יהודים, תודה רבה על התיקון, רבושי. המילה גוי היא לא בעייתית בעברית. קונוטציה. זה אצלם, אצלם שאומרים גוי, הם מכירים את זה כמילה דרגטורית, זאת אומרת מילה שהיא משפילה. כן. אז כשבא אחד כזה, אין חשש שהוא ייקח את התורה שלנו, שהיא כל כך קדושה וטהורה ועליונה, ועם הרקע לפעמים גס שיש לו, רקע של עבודה זרה הרבה פעמים, של נצרות בכל מיני רמות, או של דברים אחרים, הוא ייקח ויוריד אותה, כאילו במקום שהוא יתרומם לתורה, הוא יהפוך את התורה למשהו בגובה שלו. טוב, השאלה הזאת גם עולה מול הרבה יהודים, שבאים כל אחד מהמקום שלו, ויש שלב מאוד משמעותי בתחילת התהליך של לגלות מה זה התורה והיהדות, שאדם מדמיין לגבי זה כל מיני דברים. הוא מדמיין שהוא יכול להישאר באורח חיים מסוים, הוא יכול לדבר, להישאר עם סגנון דיבור מסוים, הוא יכול להישאר עם הנהגות בחיים שלו, איך שהוא חי, איך שהוא מתנהג בזוגיות, בהרבה תחומים, ועדיין להיות מחובר לתורה. ובמובן מסוים זה נכון, וגם לא צריך כאילו להרוס לו לגמרי את הדמיון הזה מהרגע הראשון, כי אז הוא לא יישאר. אבל יש פה איזה מסע עדין שדורש ליווי תמידי מצד המשפיע, המורה, שדורש גם כל הזמן ללמד, וגם להיות חבר טוב, וגם דורש קבלה, גם ללא תנאי, שלא כמו שהוא לאהוב אותו, כמו שבתהליך שיהודי מתחבר ליהדות, אז יש המון שלבים באמצע שהוא לא ברור לאן זה הולך, אם הוא חוזר או לא חוזר בתשובה, לא צריך להיות פה איזה תנאים, כן? יש פה צריך להיות חברות פשוטה, טובה, שמחבקת, שאוהבת, ויחד עם זה שכל הזמן דוחקת בו עוד ללמוד ועוד להבין ועוד לדייק, וכל הזמן להראות לו שהוא עדיין לא מבין מספיק, ואז לאט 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 התמונה הגדולה מופיעה מולו. אז אותו דבר זה גם כאן,
זה בעצם מה שקורה, זה שהמהפכה הרביעית, היא באופן כללי פותחת הרבה יותר שאלות ממה שהיא עונה. נפתח פה שאלות עצומות. איפה עושים את הדבר הזה? האם עושים את זה עם מעורב יהודים ולא יהודים? זה בעיה, יכול להיות פתאום יש שם בחור ובחורה, אחד יהודי, אחד לא יהודי, וירצו לצאת ביחד עקבות השיעור. מה בדיוק אתה מלמד? ואיזה מין ליווי צריך להיות כאן? שזה תהליך, זה לא מדי פעם בנגיעה איזה הרצאה, איזה שיעור, אלא צריך להיות פה, כמו שהרבי הקים צבא כזה של שליחים, ואחרי זה כל הזרמים, על פי המודל הזה, גם כן יצרו שליחים שמגיעים לכל מיני מקומות, אז בעצם אנחנו צריכים להתחיל לקחת את כל המודל הזה ולעשות לו מה שנקרא סקיילינג, להעלות אותו לפאזה הרבה יותר גבוה, לקנה מידה יותר גדול, וכל הניסיון המצטבר שלנו, עם איך מפגישים יהדות עם אנשים שזה לא מדבר אליהם, והם לא יודעים בדיוק מה זה, וזה תהליך ארוך שדורש הרבה נקודות ותחנות ושיעורים וחברותות. אותו דבר נפתח מול האוקיינוס העצום הזה של אנשים לא יהודים. אפשר רק להוסיף על זה ש... לפחות מהניסיון שלי, אני לא נתקלתי אף פעם בזה שניסיתי לשכנע מישהו ללמוד תורה. המצב הוא בדיוק הפוך, זאת אומרת... יש מיליוני אינם יהודים בעולם היום שמחפשים את התורה. יש כאלה שיודעים להגיד את זה בצורה יותר ברורה, יש כאלה שפחות ברורה. הפחות ברורה זה בדרך כלל שפשוט מתקיים אצלה מה שכבר הרמב״ם חזה, שמרגישים שמה שהם קיבלו ירושה מאבותיהם זה לא אמיתי, והם מחפשים את הדבר האמיתי. ואלה שברור להם זה אלה שכבר נמצאים בשלב שהם לא רק דחו את הדת הקודמת שלהם, אלא שהם מבינים שהדת הזאת היא סך הכל הייתה איזשהו צל חיוור של הדבר האמיתי, והם מחפשים את היהדות בצורה מאוד, מאוד ברורה, מאוד ברור להם מה הם רוצים. ואמרתי, לא תמיד ברור להם שהתחנה האחרונה מורה להיות גיור, יכול להיות שהם... עכשיו... זה גם חוזר למה שרב יוסי הזכיר את התשובה של הרמב״ם, ששם הוא אומר, אחד ההבדלים בין האסלאם לבין הנצרות, וחייבים להגיד שכמעט כל מי שלומד אצלנו, אצלי בכל אופן, ואני יודע, אצל אנשים אחרים שמלמדים, או שסתם תפתחו יוטיוב, מי הולך לפתוח את השיעורים של הרבנים, שהם באנגלית או כל דבר אחר, שנגיש, זה נוצרים או אנשים שהם כבר לא נוצרים. מהמוסלמים כמעט לא נמצא. והסיבה הפשוטה, וצריך לדעת את זה, שהאסלאם לא מקבל את התורה. האסלאם חושב שהתורה היא מפוברקת, היא בעצם רמות. בעוד שמהצד של הנוצרים, יש לנו ממש, מה שגם הזכירו כאן, שעשיו הוא ישראל מומר. זאת אומרת, הוא מישהו שלגמרי לגמרי מכבד ומעוניין בתורה, הוא רק אף פעם לא שמע פירוש נקרא לזה שבאמת יאתגר אותו מחשבתית ולא ישאיר אותו במצב בוסרי. אחד הדברים שאני הכי מוצא תמיד אצלם זה שזה פעם ראשונה שהם שמעו ששאלה זה דבר מאוד חשוב. כי מי שמכיר את הנצרות יודע שהנצרות בנויה על דוגמה. דוגמה. שזה בעצם אומר שאין פה מה לשאול. ואילו החשיבות של השאלות ביהדות, הן מפתיעות אותם. באמת, פעם ראשונה שמקשיבים לשאלות שלנו ורוצים להבין את זה לעומק יותר. יש משהו מאוד מעניין בדבר הזה, שזה כתוב, יש לרב צבי יהודה, יש ספר על, על, על הנצרות, שערך את זה הרב אבינר, ושם הוא כותב דבר מאוד מעניין, שזה גם חוזר לעניין הזה של הדגש שלי על מצוות, שהנוצרים מאוד מכירים טוב את תנ"ך. בדרך כלל יותר את הנביאים מאשר את הכתובים, אבל הם מכירים אותם טוב. תהילים הם גם מכירים בדרך כלל טוב מאוד. מה שהם כמעט לא מכירים זה את התורה. חמישה חמישי תורה. וזה תמיד מפתיע אותם בצורה מדהימה, שכל העקרונות שהם חושבים שהם המציאו אותם, הם כולם נמצאים בצורה מתוקנת פה בתורה. זה תמיד, ומהניסיון שלי זה, הם לא לוקחים את זה בפורט, כמעט ולא נתקל שהם לוקחים את זה בשביל לחזק את העקרונות שלהם, אלא הפוך, זה מושך אותם, זה כמו פרפר שנמשך, או דאבה שנמשכת לאש, שהיא מתחברת לאש היותר גדולה של, של האמת של התורה. אנחנו מקבלים המון שאלות, אז אנחנו נעריך עוד קצת את הפאנל שלנו. הרב יוסי, יש פה אנשים שאומרים,
זהו, אתה מטשטש את ההבדל בין יהודי לגוי, אתה פוגע בסגולת ישראל. מה, איפה מה שלמדנו כל השנים על ההבדלה בין ישראל לעמים? זהו, טוב, ההבדלה. כן, אז כמו שאומרים שמי שצריך לדעת לעשות קידוש ולעשות הבדלה, כן, אז נכון, ההבדלה זה יסוד מאוד חשוב, אבל הבדלה, וכאן אנחנו נשתמש במושגים מאוד מאוד יסודיים, שהבעל שם טוב טבע את המושג, בעצם שלישייה של מושגים, שזה נקרא הכנעה, הבדלה, המתקה. אני ממליץ מאוד על מאמר שמופיע כאן בספר, שכתב, שניר כתב אותו, שנקרא גוי קדוש, שבעצם אומר שכל מה זה הכנעה, הבדלה, המתקה? זה אומר שתהליך מתוקן הוא עובר כמה שלבים. בשלב הראשון, אז יש לי איזשהו, גם אצל פרט וגם אצל הכלל, אז יש איזשהו הכנעה בסיסית שאני צריך להבין, המצב שלי הוא לא מי יודע מה, ואני סך הכל מאוד חסר וכו'. ואז אני עושה איזשהו תהליך של הבדלה בין החלקים הטובים או האלוקיים לבין החלקים הנמוכים. ובסופו של דבר יש איזה המתקה. עכשיו, אבל ההמתקה היא באה על הרקע של ההבדלה. זאת אומרת, אחרי שיש הבדלה, זה מאפשר לבוא ולפנות שוב אל כולם. נהיה יותר ספציפיים לגבי השאלה, לא באים, אין הכוונה לבוא ולחזור מהייחוד של אתה בחרתנו. אנחנו אומרים כל הזמן, אתה בחרתנו מכל העמים. זה, ועכשיו בחג סוכות חוזרים על זה יום יום בתפילה, או בברכת התורה, אשר בחר בנו מכל העמים. נכון, יש בחירה. והבחירה היא נשארת. ויש פה איזה תהליך של התעלות, בכלל כל המהפכות האלה, זה הופך את ההיסטוריה למשהו מאוד מאוד דינמי. יש תהליך של התעלות, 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 ואנחנו אומרים שהעולם כולו הולך ומתעלה, מי שמכיר את המושג התעלות העולם, הרבה בכתבי הרמח"ל, אחר כך בהשפעתו גם אצל הרב קוק, התעלות העולם, התעלות העולם, אבל עם ישראל הוא גם עולה. זאת אומרת, זה הכל עולה. ועם ישראל נשאר, ובעצם איפה שזה מופיע בתורה, בצורה מפורשת, זה בהקדמה למתן תורה, אפשר לומר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז בעצם אנחנו כהני האנושות. זה פירוש של הרמב״ם. ומי שרוצה למצוא את זה, בפירוש רבי אברהם בן הרמב״ם. לתורה, הוא מביא בשם אביו, שזה הפירוש, גם הספורנו מפרש שם, שאנחנו כהני האנושות. אז אם האנושות הולכת ומתעלה, אז אנחנו ממשיכים להיות כהנים. זאת אומרת, יש פה הסגולה והבחירה, היא נשארת, אבל הדיאלוג, אפשר לומר, עם השאר, הוא הרבה יותר פתוח. אז לא מבטרים על הסגולה. אפשר להירגע, לא מבטרים על הסגולה. רק אני אשתמש עוד בוורט, מה שנקרא, של השפת אמת כמדומני. שפת אמת, הרבי, השפת אמת מגור, אמר שיש לנו כלל מידות שהתורה נדרשת בהן. דבר שהיה בכלל או בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. זה מידות שהתורה נדרשת בהן. אומר, עם ישראל היה בכלל האנושות לפני אברהם אבינו. יצא מן הכלל, אברהם אבינו יוצא מהכלל. יוצא מהכלל גם במובן שרגילים למעלה, הוא יוצא מן הכלל, הוא יוצא מתוך הכלל והופך להיות משהו ייחודי, אבל הוא בסופו של דבר יצא ללמד על הכלל כולו. אז כמו שהרב משה הזכיר כאן מקודם, שישראל, האנושות הצמיחה את ישראל. אז בסופו של דבר, ישראל והסגולה והקדושה של העם היהודי זה נשאר. ודווקא מתוך הסגולה הזאת, בסופו של דבר, בסופו של תהליך של התבדלות, אז חוזרת ונפתחת הדלת יותר לקירוב, כמו שבדרך של אברהם אבינו אב המון גויים. אז לא מוותרים על הסגולה המיוחדת של עם ישראל. זאת אומרת שבעצם זה שאנחנו מלמדים אותם תורה, אנחנו מבטאים בזה את הסגולה המיוחדת שלנו. אנחנו לא רק שלא מוותרים, אנחנו, זה הביטוי של זה. אתם כהני השם תיקראו, זה גם פסוק בנביא. הכהן, כמו שבתורה, הכהן הוא זה שמלמד. אז אנחנו, זה התפקיד שלנו עכשיו. עכשיו, להיות עם סגולה זה אחריות. זה לא איזה פריבילגיה. זה אחריות על כולם. ולהפך, דווקא מיותנו סגולה, סוף סוף אנחנו גם יכולים לפנות אליהם ולהעניק להם את אותה תורה שתורה ציווה לנו משה, ועכשיו אנחנו, הנה תראו איזה תורה,
קיבלנו אז בהר סיני, הנה, גם אתם מוזמנים לטעום. זה גם יותר מזה, כי כל הרעיון של ההכנעה שקודמת להבדלה וההמתקה שבה אחרי ההבדלה, זה שזה מאוד מאוד מרכך את המימד המתנשא שבהבדלה, שיכול להיות. כי ההכנעה שקודמת היא באה להזכיר שכולנו, שזה לא בזכות עצמנו וזה לא משהו שאנחנו בזכותו יכולים להתנפח או להרגיש גבוהים יותר, כי אנחנו כולנו נבראנו בידי הקדוש ברוך הוא, קיבלנו את התפקיד שלנו, בדיוק כמו כל אחד אדם אחר. וההמתקה, חלק מההמתקה זה גם שאנחנו, יש פה הפריה הדדית בעצם, אנחנו מלמדים אותם, וגם חוכמה בגויים תאמין, לוקחים את כל הלומדים מהם, את כל החוכמה והמידות שיש להם לתת. אז יש בה את הסגולה של ישראל, זה המרכיב שעומד כאן באמצע. אבל ברגע שאתה מוסיף משני הצדדים שלו, את הדברים האחרים שיש בהם מימד הרבה יותר שוויוני, וכולנו מול הקדוש ברוך הוא בהשתוות כזאת, אז אני חושב שזה מתרקח מאוד, וזה חלק ממה שנפלא בכל התהליך. זה ממש מוביל אותי לשאלה הבאה שרציתי לשאול. כשהרב יצחק מדריך אותנו על עבודה של קירוב, אז הוא אומר, המסר שאתם צריכים לתת ליהודי שמתקרב, זה מתקדמים ביחד. אני לא יותר... אנחנו לא אוהבים את המילה קירוב, לא רוצים את המילה הזאת, שמשדרת שאנחנו... אנחנו מתקדמים ביחד, אנחנו שנינו רחוקים במידה שווה מאין סוף, ואני לא יותר ממך. ואני רוצה לשאול, זו שאלה לשלושתכם, מי שיכול לענות, אבל זו שאלה אחרונה באמת. האם יש הבדל בעבודה הזאת מול יהודים, לעומת העבודה הזאת מול אינו יהודי? אז אולי אני אענה על זה, שכשאנחנו אומרים מתקדמים ביחד, אנחנו מתכוונים ליהודים. זאת אומרת, התחושה שלי מול כל יהודי בעולם, הוא שגם אני וגם אתה בני ברית, עם הקדוש ברוך הוא, במידה שווה. אז יכול להיות שאני, יש לי אולי קצת יותר לימוד ממך, ויש לי יותר מחויבות ממך, אבל בסופו של דבר התורה היא גם שלך, והברית עם הקדוש ברוך הוא היא גם שלך, והעם ישראל הוא גם שלך. ולכן אנחנו צריכים להתקדם ביחד. אז אני צריך להתקדם, ואתה צריך להתקדם, צריך לעשות זה ביחד. כשאני מדבר עם אינו יהודי, העמדה היא אחרת לגמרי. זאת אומרת, אתם, אפילו אם אתם מעוניינים עכשיו, כאילו להצטרף לשיח הפנימי שלנו, יש לכם איזה 2,000 שנים של דיאלוג שלנו, 2,500 שנים של דיאלוג שלנו להשלים. ואני מתכוון שיחות שיש לי בדרך כלל עם תיאולוגים נוצרים, שאני לא אוהב את השיחות האלה, אבל הם לפעמים נכפות עליי. אבל הוא אומר, תראו, אני עכשיו, אני אסביר לכם למה חז"ל אומרים ככה וככה. אבל אני אומר לכם, אתם מצטרפים לדיון אחרי המון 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 שנים שאנחנו כבר פיתחנו אותו. אז אתם צריכים עכשיו להיות בעמדה של מקבלים. אתם לא יכולים להיות כאן בעמדה של שווים. נכון, יש גם קצת מזה ביחס ליהודי שהוא לא שומר תורה ומצוות נגיד. אבל שם התחושה היא אחרת לגמרי. זה כמו שאני עכשיו מלמד את האח שלי לעשות ככה וככה. וגם הנוצרי יש קצת צד של שכולנו בני אדם וכולנו בסך כן. אדם, אבל כמו שאתה אומר, אבל בכל זאת כאן זה משהו שההבדלה כאן היא משמעותית מאוד. אנחנו עברנו לא לחינם לפחות 2,500 שנים של רדיפות ושל הבדלה מכל האנושות, נכפתה עלינו, רצינו לא רצינו, זה נכפה עלינו. אפשר להוציא מתוק מהאז. המתוק מאז זה שהיה לנו זמן לפתח את התורה. היה לנו זמן להבין במה אנחנו עוסקים בעצם. היה זמן לפתח את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא בכיוון שהתורה רוצה. זה לא אומר שאנשים אחרים אין קשר עם הקדוש ברוך הוא, זה אומר שזה לא על פי תורה. אם אתם רוצים עכשיו לשמוע, בבקשה, אהלן וסהלן, אבל יש לנו כאן כללים מסוימים שאתם חייבים לכבד אותם, אתם חייבים לקבל אותם. Okay. כאן זה לא, בעיניי, זה לא שוויוני בכלל. ואני מוצא שבדרך כלל שהעמדה הזאת מאוד מקובלת. אין מישהו שעורר עליה, כי זה, היא מאוד הגיונית גם, היא לא איזה משהו... היא מקובלת גם עליהם. ודאי, כי הם בכל זאת אנשים רציונליים, הם מבינים את העניין. כן. לכן למשל אנחנו לא הולכים אף פעם תחת הבאנר של מה שנקרא שיח בין דתי. כן? כן. שזה דבר שאנחנו, הוא מאוד מפתה אנשים, הוא לשמע מאוד נחמד, כמו בינלאומי, מה הבעיה להגיד ככה, אבל ברגע שאתה מסגר ככה, את כל הדבר, אז קלקלת לגמרי את כל ההבנה. כאילו יש שוויון. כאילו, כן, כל הדתות, זה, כן, אתה אומר, זה משהו שכולם אותו דבר, וכל הרעיון שיש כאן התגלות באמת מיוחדת, ששתי הדתות הגדולות בעולם הן גרסאות, שיבושים. בנות חורגות. בנות חורגות. אז לכן, זה, אני חושב, סוגר פה את הנקודה,
שההבדלה היא ברורה, יש פה מורים ותלמידים, יחד עם זה שיש אור חוזר מתלמידי יותר מכולם, התלמידים יחדשו ויפרו את המורה, אבל נכון, צריך להיות מורה תלמיד. כן, ומי שבכל זאת הולך לשיח בין דתי, שילך בגלל שפשוט יש שם מלא מלא יהודים. כידוע שהמפגשים האלה, כל הדתות שם, כולם זה יהודים. כן. טוב, נגענו ממש בקצה המזלג בנושא של המהפכה הרביעית, הבשורה של לימוד תורה לאומות העולם. תודה רבה לכל המשתתפים. אנחנו נצפה עכשיו בווידאו מרגש של פעילים שעוסקים בפועל במהפכה הרביעית עם התלמידים שלהם, ומיד אחר כך נעבור לשיעור של הרב בסוכה שלו. תודה רבה לכולם, נהייתי דוד הלל. שלום חברים וחברות, אנחנו נמצאים עכשיו בגרמניה, ביום שומרון, באים לפה לקבוצה מדהימה של אנשים שאוהבים את ישראל, דואגים לנו ורוצים בעזרת השם שנצליח בהתיישבות ביהודה ושומרון ובהר הבית ובכל מקום בישראל, ומכאן הם רוצים לומר לכם, עם ישראל, עם ישראל חי! כבר כמעט 20 שנה שנפלה בידי הזכות להתעסק בקשר עם קהילות ואינדיבידואלים בכל העולם שמרגישים התעוררות ורצון לחקור את יסודות האמונה שלהם, אוהבי ישראל בכל העולם שרוצים לרדת לשורשים היהודיים, מרגישים קשר עמוק לעם ישראל. חלקם ממש יש להם התעוררות והבנה שהם לא ככל האומות, ומדובר באמת בתנועה של מיליונים, ובכל העולם למעלה מ-57 מדינות, והדבר הזה דורש באמת כחלק מההכנה לתהליך הגאולה, דורש בירור ודורש עבודה בפועל, ויש לנו את הרב שהשם יחיהו וירפאו בעזרת השם, שנותן לנו תורה עמוקה ורחבה מעין כמוה עם המהפכה הרביעית וגם בנושאים אחרים, אבל כאן במהפכה הרביעית באמת משהו חזק ביותר, ואני מאוד מאוד שמח עכשיו על הספר שיוצא, ואני מקווה שתצא בשורה גדולה מאוד, כי יש השתוקקות מאוד גדולה. אנשים בכל העולם פשוט בוכים ורוצים את הקשר, הם מרגישים חלק מעם ישראל, או רוצים להיות יותר קרובים לעם ישראל, ורוצים לתמוך בעם ישראל, והם פתוחים, רבים מהם פתוחים לחיפוש אמיתי ומשמעותי, וכאן נראה שיש דמות של הרב שממש סוללת את הדרך לכולנו בסוגיות שאנחנו פחות התעסקנו איתן במשך השנים, ופחות קלאסיות, שעכשיו ממש מוכחות המציאות, אם נרצה או לא נרצה, התנועה הזאת היא קורית, ואנחנו צריכים לברר אותה ולמנף אותה, ובאמת כחלק מהגאולה, אני תמיד מתרגש שאני פוגש את האנשים האלה, שומרים בחלקם בדמעות, שנים אנחנו רוצים לרדת שוב פעם לשורש, מרגישים חלק, רוצים לקרוא את התנ"ך בשפתו, רוצים להבין את איך עובדים את השם ואת האמונה, וזה באמת דבר מדהים. ואני מקווה מכאן, אני כאן באירופה בסבב הרצאות, שבאמת כי מציון תצא תורה לכל אומות העולם, נחבר אותם ונביא להם באמת מהפכה רביעית שבעזרת השם תביא לגאולה השלמה. שלום לכולם, אני עודד לידה מברצלונה, ואנחנו עושים פה כבר 10 שנים שיעור קבוע בתורה של הרב, בתורה של הרב גינסבורג, עושים שיעור קבוע שהוא חלק גם מהמהפכה הרביעית, באים לפה גם יהודים שרוצים לחדש בתפילה ובלימוד התורה שלהם, באים לפה אנשים בתהליכי גיור, גרי צדק, וגם גויים שרוצים להתקרב ולשמוע. ברוך השם, אנחנו עושים פה, כרגע אנחנו בסוכה, עושים את השיעור הזה כבר יותר מ-10 שנים, שני וחמישי בבית הכנסת, ומצטרפים אלינו בשידור חי בזום, עוד מספר תלמידים, אחר כך מקליטים, שולחים את זה בקבוצת וואטסאפ, שיש בה כבר יותר מ-70 אנשים. באים פסיכולוגים, באים קואוץ', באים אומנים, מוזיקאים, ברוך השם, הרבה הרבה עניין. באים גם הרבה יהודים שמחפשים קצת חיות בתוך התורה שלומדים, בתוך התפילה. ובעיקר אנחנו רואים פה ממש בעיניים את המהפכה הרביעית. אנחנו רואים אנשים שהתגיירו, אנחנו רואים אנשים בתהליכי גיור, וכולם כולם מתחברים לחיות וליופי שבתורה של הרב, שבחסידות, שבקבלה. זוכים ללמוד הרבה הרבה ספרים,
זוכים ללמוד, זכינו ללמוד חסדי דוד הנאמנים, זכינו ללמוד הרבה הרבה פרקים מסוד השם ליריעיו, והרבה מבחר שיעורי התבוננות. ככה שהשם נשלח בריאות לרב שלנו, שיזכה לחיים ארוכים ויזכה להגדיל תורה ולהדירה, ונראה את כל העולם מתעורר לאמת שבתורה, ליופי, לכן שיש בתורת הרב, ונראה בעזרת השם את הגאולה האמיתית והשלמה תכף ומיד ממש. ואני מאוד שמח לראות את הספר החדש של המהפכה הרביעית שאנחנו ציפינו הרבה זמן, ואנחנו נדאג לתרגם את זה לפרדית ולפרסם לכל המקומות שאנחנו מגיעים. בעזרת השם, כבר 30 שנה שאנחנו מפרסמים את התורה של הרב בספרדית, 15 שנה שיצא לאור את הספר של בני נוח, קבלה לאומות העולם. ועכשיו יש הזדמנות פז לעשות קפיצה קוונטי ופרסום גם בהסברים, בהפצה של המעיינות של הבעל שם טוב, עם כל הבשורות האלו, עם כל החוכמות האלו, שמייחד את האומות, את עם ישראל עם האומות העולם, וגם מתייחד את התורה ועם המדע, כדי לגלות את הנצוצות הקדושות שיש בכל הבריאה, וגם נותן לנו הזדמנות למלות את התפקיד שיש לנו בעולם הזה, שזה יהיה להיות אור לגויים. ואור לגויים זה מצד אחד לקיים את המצוות, ללמוד תורה, להתפלל, לעשות מצוות כמו יהודים, אבל גם להראות לכל האומות העולם איך אנחנו מתנהגים, ומה זה תורה, מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה חסידות. וכשהם מבינים את זה, לפי הניסיון שלנו, הם מיד עוזבים את כל העבודה זרה ואת כל הדתות וכל הדעות שונות ומשונות, ונדבקים. היות שתוך עם ישראל יש כל מיני גם דרכים לקיים את המצוות, גם בתוך האומות העולם בני נוח גם מקבלים מכל אחד, ואצלנו יש לנו תפקיד מאוד מיוחד להביא את החסידות לכולם, להחדיר, ושאנשים ידעו שיש דרך מיוחד להביא את המשיח, להביא את השלום ואת הטוב לעולם על ידי תורה של הבעל שם טוב. והתורה של הבעל שם טוב זה לייחד גשמיות ורוחניות למעלה ולמטה, ולהראות שזה הכל אחד, בריאה אחד של הקדוש ברוך הוא. ובעזרת השם, עם הספר הזה שאנחנו מפרסמים, אנחנו יכולים להסביר בצורה יותר נכונה ויותר מוחשית, וכך אנחנו יכולים להתייחד ולהיות עם אחד אצלנו, אצל עם יהודי, וגם לעבוד שכם אחד כדי להביא את ימות המשיח ולהביא את הגאולה לכל אומות העולם. מזל טוב, מזל טוב, והרבה בריאות ושמחה לרב ולכל התלמידים. חזק ובאמת.